הנה צ'ופצ'יק והיא עדיין משחקת בדשא. היא אוהבת לאכול דשא כי היא חתולה. אין לה כל כך הרבה דשא בבית, האמת שאין לה בכלל דשא בבית. כל פעם שהיא רואה משהו קצת ירוק, היא רוצה לאכול אותו. או לשחק איתו. מאחר ומשעמם לו בבית, אמרתי סבבה צ'ופצ'יק, תצאי החוצה. אבל רק אם אני משגיח עלייך. Hi. Salam! I'm enjoying a nice sunny day. Yes, yes, of course. Yes, but don't look at me, look at the pussycat. Okay. Francesca? Who's that? כבר לא עונה לשם הזה. I'm Chupchiki. Chup, chup. אתמול צ'ופצ'יקית הקיאה לי שוב על המיטה. אבל היא לא עשתה את זה כל השבוע שלא היית, נכון? היא הקיאה על המיטה, היא לא בבוקר? התרגשות כנראה. בבוקר היא הקיאה על המיטה, ורק בלילה ראיתי את זה. אוי. זה היה מסריח. אתה רוצה לעשות כביסה? אני עושה מחר. צ'ופצ'יק. צ'ופצ'יק. טוב. ביי צ'ופצ'יק. איו. מיהו. איו. אוי, מה היא ראתה? ראתה ציפור בעץ. למעלה. כן, יש פה ציפור. קטנה קטנה, והנה היא מסתכלת, תראי מה היא עושה. זה את הפה שלה? תעשה זום. תראה לעשות זום. צ'ופצ'יק. חכי, לא תקריא. זה קצת בעיה, אבל זה יכול. קפשי. היא הגיעה עם זה לפה, אם יש את הרשת. היא לא הגיעה עם זה, זה הגיע לבד. איזה צ'ופצ'יק.